איפה אנחנו? אנחנו עוד שנייה מגיעים, עוד 100 מטר למעלה, אנחנו נמצאים שם. כבר מתחיל להיות פה קר, אני לא יודעת איך לאלה שסביבנו לא קר בכלל, יש כאלה עם חולצות קצרות. גם אני לא קר לי. אני קר לי. לא, אני זה קר, אז... וידאו, הכל בוידאו. עוד קצת, תקרבי עוד טיפה. אני רוצה שיקפוץ לי על היד. לא, זה לא פייר. תשארי, תבואי אלייך, תבואי, תשארי. יש אחד שלוקח את הפירורים מלמטה. రాజన్న ఒక్క పిక్కన్నా రాజన్న
יום גשום כל כך, זה הזמן לראות את הכל. אז קומו, חוצו, בואו כולם, אף אחד איננו כאן. שלום מיכל, מדריכת התיירים שלנו, היא כרגע עושה את הספתח עם הקבוצות הישראליות. איכן את לוקחת את כולם למקומות יפים, מה שהם רוצים, ביחד עם, איך קוראים לנו? ג'יפסי. מה נשמע? הכל בסדר? כן, כלב טוב. ג'יפסי עושה איתנו גם את הטיול. טוב מיכל, אז להתראות בטיול הבא, ביי ביי. זה פרומו, זה רק פרומו.
בכיוון הנכון. שלי נתן לי במתנה אותך אותך יפה שלי, אלוהים שלי נתן לי במתנה נשמה כל כך טובה, אלוהים שלי תודה על כל מה שנתת, אלוהים שלי אם יכולת להרגיש את מה שאני מרגיש אז היית מאושר וכל כך שמח ביצירותיך, אלוהים שלי בוא אליי בוא ותראה כיצד אני מתעורר בוקר בוקר לידי אהבת חיי איתי שמח וטוב לבב אני קם ומאושר כל כך עם חרוזים ובלי חרוזים אני את ליבי נתתי לה כל מה שאוכל לעשה להגשים רק את חלומה חלומה הוא חלומי אלוהים שלי שלי כמה טוב לי בברכתך כמה טוב לי עם אהבתי תודה לשוויץ שקיבלה אותי וערכה אותי. בסיום הטיול הזה אני מברך את כל מי שנתן לי את האחווה ואת הכיבוד הגדול וערך אותי. תודה לך מיכל שצילמת. תודה על היותך.